מה שטוב הוא בערך. ומה שרע יש גם ערך. עזוב חשבונות, כל מה שבבנק שייך אליו. אתה רק רוצה לחיות. הולך על הרוב, ואם לא, כמה טוב. בן אדם, אתה תהיה עם הכלל. זה קורה, זה לא יוצא מהכלל. אחרי כל השנים, אחרי כל התחביבים, אחרי כל מה שהוא היה, אחרי כל מה שהתגלה. אני מוכן, אני יודע זאת, אני מוכן, אין מה להתכחש בזאת. אני מוכן, הדרך מובילה להתערבות הנהלה. אני מוכן למה שלא נראה עד הסוף כמובן. כי אחרי כל התקוות אני מוכן להתגלות. אחרי כל הרוק וההשתללויות, אני באמת בכל זאת. אחרי כל מה שנתפס והוא משהו גדול. בגלל מה שאין. אחרי שיתקל ויש בכל זאת, אני מוכן, אני יודע זאת, אני מוכן, אין מה להתכחש בזאת. אני מוכן, הדרך המובילה לטופ. אני מוכן למה שלא נראה עד הסוף. אחרי שהתפתעתם, אחרי מה שלא ידעתם, אין בה, אני בא. לא לכדי לבאס. אני בא רק כדי לקיים. החיים הם כולם. החיים של כולם. אני לא כאן סתם. אני צלם אנוש חי וקיים. אני לא כאן לעולם. אני צלם אנוש חי וקיים. אני מוכן, אני יודע זאת. אני מוכן, אין מה להתכחש בזאת. אני מוכן, הדרך המובילה לטופ. אני מוכן למה שלא נראה עד הסוף. שמח לשתף ממני יוסי אלפא.